כמה רוח, כמה שיקור, רגש הכוח. שלום. רותם, גם יש בדל אחד עכשיו. מצוין. ומבטן כואבת, ירון המוביל באמצע. לקום וללכת. הנה, סוף מגיעים הטובים. בלילה בים. אני אוהב אותך, אני אוהב אותך. כמובן. שלום. לא צריך לדבר כי את הכל אין בעיה. אומרות העיניים גם הפצע סורף. זה לא אחרון, אנחנו תהיה אחרונה ואנחנו ממשיכים. אז כמה לשבת וכמה רוצה את ההפך. יש לי ענן שקוראים לו השמים, והרבה כוכבים שנדלקים בשבילי. כמו ילד שחי מתוך סרט, הקטנה בצלחת. ויש לי חלום. כמה כוכב, כמה רוח, וכמה שיקור מרגש הכוח. כמה כוח לקום וללכת. ויש לי ענן שקוראים לו על שמי, והרבה כוכבים שנדלקים בשבילי. כמו ילד שחי בתוך סרט, והקטנה בצלחת. ויש לי חלום. לעלות עם כדל אחד? אני ממן. שרים? זה כשכל השבועות שלנו יהיה מוצאה גם לגיל. לא תעיניים. יהיה לך את הטלפון. לא תעיניים. והנה זה נגמר. 400 מטר אחרינו. תוסרת בערה קטנה בצחת. יש לי חלום. יש לי ענן שקוראים לו על שמי. רגע, תראו שאני רוכבת, שלא יראו אותי הולכת, כן? כן. איפה אולגה? שיש פה מדרגה. איפה אולגה? אתם רואים מדרגה? ככה? איפה אולגה? סבא שמי. שלום. יא אדוארדו. לא, אין צ'יץ בטרי ואין שום דבר. הכל בסדר. אני... מי רוכב פעם ראשונה בסינגלים? להרים יד, בבקשה. הנה. אדוארדו, מה עם הבולה? נידה. איזה יופי. מנה דרגותי הון, קרה ינגלה.